צילום, אלטון ג'ון ומה טורמן, יש לכם את ההזדמנות. לנסות לפחות. השיטה על פיה, כל הכוכבים מטפחים את תורם, הגיע לארץ. אז בואו נגלה מה הסוד שלהם. דוקטור מיורד הוא דרמטולוג הוליוודי, שווג הכתיר אותו לאחרונה כאחד מארבעת הדרמטולוגים הטובים ביותר באמריקה. הוא ידוע בארצות הברית כסקין גורו, הגורו של האור, והוא הראשון שפתח ספא בפיקוח רפואי בלוס אנג'לס, שכל הכוכבות של הוליווד מבקרות בו. איפה אני יכולה למצוא את השיטה הזו בארץ? השיטה של דוקטור מיורד הגיעה ממש לאחרונה לארץ, וניתן למצוא אותה במרכזים קוסמטיים, אסתטיים מובחרים. מה מבדל אתכם בעצם משאר החברות? דוקטור מיורד מאמין בטיפול מבפנים ומבחוץ, ולכן השיטה של דוקטור מיורד משלב בטיפול חיצוני בעזרת מריחה חיצונית של תכשירים, יחד עם טיפול פנימי בעזרת תוספי תזונה ייעודיים לאור. עכשיו אני מכינה את התערובת של ויטמין C. הדבר היפה שדוקטור מיורד עשה הוא שהוא הכין שתי שקיות נפרדות כדי להפעיל את החומר עכשיו והרגע. מה ויטמין C עושה לאור? הוא אנטי אוקסידנט, הוא אנטי זיהומי, הוא מבהיר פיגמנטציה, הוא גורם לאור להרבה יותר אלסטי, הרבה יותר חיוני וזוהר. באמת, זה רגע שהקמת הגיעה אליי כבר. אני יכולה להתפטר ממנו? דוקטור מיורד ידוע בגישה רפואית שמטפלת במקור הקמת. בעזרת עיקרון שהוא קורא לו עיקרון המים, הוא מגיע לעבוד ברמת סתה, זאת אומרת שהוא מונע היווצרות של קמטים עתידיים, אבל יש לנו גם היום חומרים מוכרים שידועים שאפשר גם לטפל בקמטים קיימים ולהפעיל אותם. תינוק שיש לו אור רך וחלק ונטול קמטים לגמרי, יש לו 75% מים, ואדם מבוגר, ככל שהוא מזדקן, יש לו 50% מים בגוף. אז אם נצליח בעצם להעלות את רמות המים בתא, אנחנו נצליח לטפל במקור בעיית הזדקנות האור, וזה מה שבעצם דוקטור מיורד עושה. אני מסיימת את הטיפול עם קרם הגנה של דוקטור מיורד על בסיס רימונים. הרימון מעלה את ה-SPF של אור, את ההגנה של אור, ומונע קרינה והתחמצנות של האור. מברך, נהדר. כן. עכשיו אני אסיים את הטיפול בתוסף מזון של דוקטור מיורד, שנקרא תוסף מזון לוחד בחוט. יש בו אלמנטים שקושרים אליו מים ושומרים על המים בתא. הוא לקח מרכיבים שידועים לכולנו, ויטמינים, מינרלים, צמחי מרפא, ואסף בעצם פורמולה שהראתה 34% הפחתה בקמטים בחמישה שבועות. תלמוד קמטים.